שלום וברכה מוריי ורבותיי וחנוכה שמח. הגמרא במסכת שבת דף כ"ג עמוד א' מעדכנת אותנו בדעתו של רב הונא, שאומר, אם יש לך חצר שבפתחה אתה מדליק את החנוכיה, כי בזמנם דרכם של רוב ככל העולם היה להדליק את החנוכיה בפתח החצר, אם יש לחצר שלך שני פתחים, אתה אמור להדליק בשני הפתחים שתי חנוכיות נפרדות, ולא להסתפק בפתח אחד בלבד. רבא, המורה הגדול, מוסיף על דבריו שהמדובר הוא בדווקא אם שני הפתחים לא פונים לאותו רחוב, אלא חצר גדולה שיש לה פתח לרחוב אחד ופתח שני לרחוב שני. אולם אם שני הפתחים פונים לאותו רחוב, ניתן להסתפק בכך ולהדליק חנוכיה בפתח אחד בלבד. שואלת על כך הגמרא, מה ההיגיון בדבריו של רבא? אם אתה חושש שמישהו יראה את הפתח האחד שבו אין חנוכיה ויאמר לעצמו, נו חברי לא הדליק חנוכיה, אם כך בכל מקרה, בקש מבעל הבית להדליק שתי חנוכיות בשני הפתחים. ואם אתה לא מתייחס למישהו שיאמר נו לבעל הבית ויחשוד בו חלילה שלא ידליק חנוכיה, אם כך שבכל מקרה ידליק בצד אחד בלבד, ובצד השני לא ידליק בין אם מדובר בשני פתחים שפונים לאותו רחוב, ובין אם מדובר בשני פתחים שפונים לשני רחובות שונים. עונה על כך הגמרא הקדושה. כל אדם צריך להתייחס לשכניו ולחבריו, ולהתייחס לכל חשד שמעלול לחשוד בו, ולעקור את אותו חשד. ולכן, אם מדובר בשני פתחים שפונים לאותו רחוב, מי שלא יראה את פתח א', יראה את פתח ב', ויאמר לעצמו, הנה בעל הבית הדליק את נרות חנוכה. אולם אם מדובר בשני רחובות שונים, יהיה מישהו שיחשוב שידידו היקר לא הדליק נר חנוכה. ועל חשד שווא משלמים, והתשלום הוא תדליק שתי חנוכיות. יום חמישי, היום של שלום הבית שלנו. אם אתה אמור למנוע חשד אפילו משכנים וחברים, או סתם עוברי אורח, כמה חשד אתה אמור למנוע מרעייתך? כמה חשד אתה אמור למנוע מבעלך? איחרת? תסבירו למה. אל תתנו לחשוד בכם שאתם חסרי אחריות ולא אכפת לכם שבן הזוג ממתין לכם. עשיתם מעשה תמוה כלשהו, הראשון שאמור להבין מיהו הם הבעל והאישה. בן הזוג שלכם אמור לדעת בדיוק מדוע עשיתם, למה ביצעתם ועד כמה זה היה חכם. כי לא משאירים פצועים בשטח, לא משאירים חושדים, לא מבית ולא מחוץ, כאשר אתה מנהל את חייך האישיים. קודם כל שבני הבית יסמכו עליך וידעו שכל מה שאתה עושה הוא בתו תקן ישראלי טוב ואיכותי, ולאחר מכן תחשוב גם על השכנים וגם על החברים. בהצלחה רבה לכולנו, חנוכה שמח, אהבה ואחווה, שלום ורעות וברוכים תהיו.